Good evening. Welcome to the second session of the conference. My name is Reva Simon, recently retired from Yeshiva University, and I was asked to chair this session. Our first speaker, Yosef Yossi Shitrit, is Professor Emeritus of Linguistics and Socio-Pragmatics at the University of Haifa. His research focuses on the study of Jewish languages and Jewish culture in North Africa in their different aspects: linguistics, socio-discursive, socio-historical, and literary. He has published numerous articles and books in these different fields, and in particular on Judeo-Arabic and Judeo-Berber, Hebrew and Judeo-Arabic poetry, Judeo-Arabic proverbs, Jewish-Moroccan traditional wedding, Hebrew and Judeo-Arabic modernization and Haskalah in North African Jewish communities. His latest book in Hebrew has just been published under the title Our Judeo-Arabic, the Judeo-Arabic Dialects of Morocco, Structures, Uses, and Diversity. Today, he will be speaking on the attempt of Moses Ben-Attar to reform the Jewish organization of Casablanca before World War II. Professor Shitrit. אני בדרך כלל רגיל לדבר בעל פה בהרצאות שלי. הפעם בגלל התרגום אילתי את עצמי לכתוב את ההרצאה. זה גם יתחום את הזמן, אני מקווה שאספיק להגיד מה שכתבתי. היות והדמות בכלל, בוודאי הגברת הלן או נלי קזס בן-עטר, הדמות שלה האפילה על בעלה, אבל רק מסיבה אחת שאני אזכיר פה. מטרתי בהרצאה זו כפולה. ראשית, להעלות מן האוב את דמותו של יהודי בעל שיעור קומה שכל מי שהכיר אותו צפה לו עתיד מזהיר בהנהגת יהודי מרוקו במאה ה-20. אולם הוא מת בדמי ימיו כתוצאה כנראה מהתקפה של חיידקלים שקטפה אותו תוך 10 ימים. ב-11 לינואר 1939, כשהיה בגיל 39 עם בריאות של ספורטאי פעיל. שנית, להציג את תוכנית הפעולה שהוא גיבש כדי למצוא פתרונות לבעיות הקשות שוועד הקהילה בקזבלנקה התמודד איתן, ואת גלגוליה של התוכנית מפרסומה מספר חודשים אחרי מותו עד סוף מלחמת העולם השנייה. כולם מבינים שמדובר במוזס בן-עטר, בעלה של נלי קזס בן-עטר. נלי הייתה שותפה מלאה לפעילות הקהילתית של בעלה עוד מראשיתה, ולחזון שלו להביא לשיפור תנאי הקיום היהודי של עשרות אלפים בקזבלנקה, היא התגברה על האסון שפקד אותה ואת שני ילדיה על ידי הנצחת פעילותו הקהילתית דרך התגייסותה המלאה לטפל בענייני הקהילה, הן כנסיעת האגודה אחריו של בוגרי בית הספר, בתי הספר של אליאנס, הן כעורכת דין וכמטפלת בענייני הפליטים היהודים שהגיעו מאירופה לקזבלנקה בשנים הראשונות של מלחמת העולם השנייה, כפי ששמענו עד כה. תפקיד נוסף שאף אחד לא דיבר עליו זה היה בעצם הגנתם של קהילות יהודיות אחרי הרדיפות שבאו לא לפני הנחיתת בנות הברית אלא אחרי בנות הברית. הרדיפות והסבל של הקהילות ברחבי מרוקו, מבני מלאל, הצפרו, מקנס וכולי וכולי, עשו שמות ביהודים מפעם לפעם, והיא הייתה בעצם הדוברת של הקהילות האלה. היא כתבה דוחות עבור הפרוטקטורט כדי למחות וכדי גם לתת להם פיצויים. עדויות על פעילותו כנשיא אגודת הבוגרים. השנים המעטות מ-1935 עד ראשית 1939 שבהן עמד מוזס בן-עטר בראש אגודת בוגרי בתי הספר של קיח, הספיקו לו להוכיח לכל מי שרצה בכך את כישוריו יוצאי הדופן בניהול וארגון מוסד וולונטרי, באיזון תוכניות והוצאתן לפועל, תוך שיתוף פעולה עם חבריו להנהלת האגודה, את כושר העבודה המדהים שלו, ובעיקר
את חזונו ודאגתו הרבה לקידום הנוער היהודי, ובמיוחד בני הנוער של השכבות החלשות שהרכיבו את רוב האוכלוסייה היהודית בקזבלנקה. אביא כאן עדויות של שני מנהיגים שהכירו היטב את מוזס בן עטר והיו מודעים לאישיותו ולפועלו מתוך עבודתם המשותפת איתו. הראשון הוא שהוזכר, שמואל דוד לוי, או בשמו הצרפתי המקוצר אס דה לוי, שבשבילי הוא היה למעשה מנהיגה הלא מוכתר של יהדות מרוקו במאה ה-20. הוא היה המנהיג הלא מוכתר, היה הדובר המוכשר ביותר של יהדות מרוקו, גם בתוך מרוקו וגם מחוץ לה. הדברים נאמרו בכנס, הוא אמר את הדברים בכנס בפורום ראשי האגודות בוגרי בתי הספר של אליאנס, שהתקיים בפס בפסח 1939, כלומר שלושה חודשים אחרי מותו של מוזס. יש דה לוי שימש אז נשיא כבוד של הפורום של כל האגודות האלה במרוקו. כך הוא אמר, רבותיי, קודם שנתחיל בפעולות שלנו, מחובתי להעלות כאן את זכרו של עמית שנלקח מאיתנו לפי מספר חודשים והותיר את כולנו בתדהמה וביגון. מוזס בן עטר, שהיה היושב ראש המכובד של האגודה בקזבלנקה, היה גם חבר בוועד הפדרלי שלנו. הוא תרם לארגון ההתכנסויות השנתיות שלנו שקדנות, תובנות, שיטתיות, דאגה לכל פרט, שיחדו את אישיותו והיו בו בזמן ערובות להצלחתו. הייתה לכם כידוע האפשרות לראות אותו כיצד הוא פועל כאן ב-1935, ולהיווכח באיזה להט ובאיזו אוטוריטה הוא הציג את דעותיו, באיזו התלהבות הוא הגן עליהן. מוזס בן עטר היה פועל למופת למען הגבהת קומתם של היהודים בארץ זו, זאת אומרת מרוקו, והוכיח זאת בצורה שאין עליה עוררין. פעילותו באגודה של קזבלנקה וחודשים מספר לפני מותו בוועדה של הארגון הקהילתי השאירה רושם עז. עדות שנייה לקוחה מדברי ההספד שהשמיע רובן טג'ורי בלוויתו של מוזס בן עטר. המספיד היה מנהל בית ספר של קייח בקזבלנקה ומזכיר אגודת בוגרי בתי הספר בקזבלנקה שעבד יד ליד עם מוזס בן עטר. כשנה לאחר מכן רובן טג'ורי יתמנה לתפקיד הרם שנציג חברת קייח במרוקו ואחראי על רשת בתי הספר שלה בכל מרוקו. כך הוא אמר, לא נאריך בתיאור כל ההיבטים של פעילותו יוצאת הדופן כנסי אגודה של מוזס בן עטר. כל הפעילויות של התוכנית רחבת הממדים של האגודה עניינו אותו באותה המידה. הוא התמסר כל כולו עליהן עם אותה ההקפדה, אותן הדאגות, אותה העקשנות. מפעל ההכשרה המקצועית, לימודי ערב, הספרייה, הרצאות, לימודי עברית, השכרת העולם למוסדות חוץ, פעילות בידור, התעמלות, המצב הכספי, גיוס מפעלים להכשרת צעירים יהודים חסרי השכלה, הכל העסיק אותו. לא כדי לפתח תיאוריות עקרות, אלא כאדם הקרוב מאוד למציאות, כטכנאי הדואג לנסח הוראות מדויקות ולהוציא אותם לפועל בצורה פרקטית עם תוצאות חיוביות. ברוח זו ובנחישות זו הוא שקד למילוי המשימות השונות אחת אחרי השנייה. הוא השרה על האגודה כולה תחושה של דחף איתן והצליח לקדם את האגודה ואת המוניטין וההשפעה שלו. ניסיונו המוצלח בראש אגודת הבוגרים הביאו את ועד הקהילה היהודית בקזבלנקה להזמין אותו לשמש יועץ בלתי רשמי של ועדת הסעד של הארגון הקהילתי. מן הישיבות שהוא השתתף בהן ומן החומר שהוא קרא, הוא עמד על המצוקות של עניי הקהילה הרבים מאוד ולמעשה על מצוקות הארגון הקהילתי עצמו שאינו מצליח להתמודד עם בעיות העוני, ההזנחה התברואתית, הדיור בשכונת העוני והקבצנות ההולכת וגוברת כתוצאה מזרימת מהגרים בלתי פוסקת מכל רחבי מרוקו ומשהייה זמנית של קבצנים יהודים המחזרים על הפתחים לפני שובם לקהילותיהם. הוא הזדעזע מן המצב הקשה שאליו הוא נחשף
והחליט להכין תוכנית פעולה מפורטת לא רק כדי לשנות את פני ועד הקהילה, אלא גם כדי להציע דרכי התמודדות עם הבעיות החברתיות הכואבות שהוועד מטבל בהן, ומתן פתרונות רציונליים לבעיות האלה. בתוכניתו הוא התחשב בתנאים הפוליטיים הלוחצים שבהם פעל ועד הקהילה בראשותו של יחיא זגורי. זה עמד בראש הוועד, בראש ועד הקהילה, מאז 1923, אך שימש בו בזמן מאז 1919 המפקח על המוסדות היהודיים במרוקו מטעם ממשל הפרוטקטורט הצרפתי. גם אנומליות זו משכה את תשומת ליבו של מוזס בן עטר. הוא ביקש לשים לה סוף פסוק. מה פתאום, גם המפקח הוא גם מפוקח. אלא שבלאו הכי זגורי סיים את תפקידו באותה שנה כמפקח על המוסדות היהודים משום שהגיע לגיל הפנסיה. כדי לנמק את הבנת תוכנית הרפורמה שלו, מוזס בן עטר כותב בפתח דבריו, מצבו של חלק גדול מאוד באוכלוסייה היהודית של קזבלנקה טרגי. העוני הגיע לממדים מדאיגים באמת, וכתוצאה מן ההגנה המעטה שמציע הארגון הקהילתי העכשווי שלנו, התופעה עושה כל יום שמות מחדש. הוועד שלנו אינו עומד במשימה. הוא עשה כמיטב יכולתו כדי להתמודד עם הנגע, אך בלא לתקוף את סיבות הנגע. תוכניתנו הצנועה, היא לא הייתה כל כך צנועה, אינה מתיימרת לתת פתרונות בלתי ידועים, היא מסתפקת כביכול בתיאורו של מצב קיים ובצעת שינויים שכולם חושבים עליהם, אך עד עכשיו לא יצאו מגדר שיחות פרטיות. למעשה, בתוכניתו אין בן עטר מציע שינויים קלים, אלא מהפכה ממש בכיווני החשיבה של ועד הקהילה ובכיווני תוכנית הפעולה שלו, כדי להתמודד באופן רציונלי עם הבעיות ההולכות ומחמירות, ולהביא לשיפור מצבם של המוני העניים הנזקקים לו, ומעסיקים את פעילותו היומיומית כמעט באופן בלעדי. את הצעותיו הוא כיוון לארבעה עניינים. א', שינויים במבנה הארגון הקהילתי ודרכי פעולתו, ב', שינויים בתפקיד הארגון ומשימותיו, ג', הגדלת המשאבים של הארגון, ד', שיקום המצב החברתי הכלכלי של הנצרכים דרך יצירת מקומות עבודה. אפרט עכשיו איך הוא פירט את התוכנית, מה צריך לעשות כדי לשנות מן היסוד את המצב. שינויים במבנה הארגון. הגדלת מספר חברי הוועד מ-10 ל-20 בגלל גידול האוכלוסייה היהודית ומורכבות הבעיות שיש לטפל בה. קבלת יהודים שאינם מוחזים בנתינות מרוקאית, היינו בעלי אזרחות זרה. כחברים בוועד, בהתאם להחסם באוכלוסייה היהודית ואחרי שהייה של 5 שנים לפחות במרוקו. עד אז וגם אחרי זה, הצרפתים פחדו מהיהודים הזרים, שהם כביכול מכניסים אידיאולוגיה, ציונות, קומוניזם, ליהדות המקומית שאינה אידיאולוגית בכלל, ולכן אסרו תכלית איסור להכניס צרפתים ובעלי אזרחות זרה לוועדי הקהילות. בחירות המועמדים, קיום אספה כללית של נכבדי הקהילה כדי לבחור את המועמדים שיש להגיש לאישורו של הווזיר הראשי, כפי שתוכנן בדהיר המכונן מן ה-18 למאי 1918, אך למעשה מי שבוחר את המועמדים כיום הוא המפקח על המוסדות היהודיים, במקום להיבחר חברי הוועד מתמנים. סעיף אחר, הפרדה בין משרד, כמו שאמרנו, בין משרד המפקח על המוסדות לבין יושב ראש ועד הקהילה בקזבלנקה. וארגון העבודה במשרדי הוועד, דרושים משרדים מודרניים מותאמים לצרכים החדשים. תראו מה, לאן הוא חתר. הקמת ועדה חדשה, הוועדה לעמידה על המשמר, קומיסיון דו ויג'ילנס. מה יהיה תפקידה? תזעיק את הנהלת הוועד כשמתעוררת בעיה חדשה או קורית תקרית, תציע דרכים לחיזוק הרגש האזרחי של בני הנוער היהודים ומחייבותם לסולטן, תגביר את ההזדהות עם צרפת ותכין בני נוער להתנדבות לצבא הצרפתי ותקדם את יחסי הקרבה בין יהודים למוסלמים.
לבד מן הוועדה החדשה יש לגייס יועצים משפטיים מתנדבים לעזור לציבור הגדול של הנסרחים וכן עובדות סוציאליות. כמו כן על הוועד להביא לשיתוף פעולה בין הארגונים היהודים השונים הפועלים בקזבלנקה ולתיאום בין פעילותיהם לטובת קהל הנסרחים. פה זה לא עניין של שינויים קוסמטיים אלא ממש מהפכה שבוודאי אתם תראו ב-1938 הוא נפטר ב-11 לינואר 1939 את זה הוא כתב בשבועות האחרונים של חייו כלומר בסוף 1938 רצה ממש הוא ראה מול עיניו גוף חי ולא גוף מת כמו שהצרפתים קבעו את כל ועדי הקהילות שמינו לשם את נכבדים אומריהן של המשטר. עכשיו, שינויים בתפקיד הארגון ומשימתו העיקרית בעזרה לעניים. עבודת הוועד צריכה להתחלק לשני עניינים שונים. א', הגשת סעד לעניים, ניהול ההקדש והפולחן היהודי. בשתי מילים אלה, זה למעשה היה התפקיד הסטטוטורי של הקהילות היהודיות תחת הפרוטקטורט. עד סוף הפרוטקטורט זה מה שהיה כמעט, זה מה שהיה התפקיד שלהם, לטפל בהקדש, לטפל בעניים ואולי גם בפולחן בבתי הכנסת. אבל זה לא הביא לשום תוצאה ראויה, לכן הוא רוצה שהוועד ידאג לדיור במחור מוזל, להקים קואופרטיבים של בעלי מלאכה, להקים בית ספר לעבודת משק בית, ולפתח תוכניות להכשרה מקצועית וחקלאית, כמו שכל גוף בעל אחריות לקהילה צריך לעשות. צמצום העזרה לעניים שלה מוקדש עיקר ההכנסות של ועד הקהילות. יש לצמצם למינימום את העזרה במזומנים, מה שהיה עד עכשיו, ולהחליף אותה בהדרגה על ידי הענקת דיור לנזקקים, הקמת בתי תמחוי לארוחות חמות, הגשת עזרה רפואית, אשפוז חולים, ניהול מאבק נגד התפשטות השחפת, הקמת בתי אבות לקשישים, הנפקת כרטיס עניות. דיור, יש למצוא פתרונות להחלפת שכונות העוני על ידי דיור ראוי וזול ולהעניק דיור במקום עזרה במזומנים. תברואה, יש לקדם את פעולות הניקיון בבתי המגורים, להקים מרכז לטיפול בקינים, שעד היום זה מגפה, ולהקים בתי מרחץ רבים בלי תשלום. חינוך, על הוועד לטפל בכל ענייני ההוראה, ובייחוד בהוראת העברית. להגדיל את מספר בתי הספר עבור הילדים הרבים שאינם מתקבלים ללימודים כיום בתה תקופה ב-1938, מחצית מהילדים של קזבלנקה ובלוך ובקזבלנקה בכל הקהילות לא למדו בבתי ספר של אליאנס. כי למה? מפני שלא יכלו לשלם את דמי הלימוד. וכביכול לא היו כיתות כדי לבנות כיתות. עכשיו, הצרפתים בכוונה לא רצו שהילדים של 100% מהילדים ילמדו מפני שהם תמיד השוו, אם ייתנו ליהודים 100% לימודים, גם המוסלמים יבואו להגיד, למה ליהודים כן ולנו לא. כל הזמן הזכירו את הדחליל הזה של המוסלמים. מה עם המוסלמים? מה יגידו לנו? ולכן, גם המוסלמים וגם היהודים סבלו, אבל בעצם זו הייתה מדיניות כדי המטרה שלהם. לצמצם את בעלי ההשכלה מתוך האוכלוסייה הילידית. שבעלי ההשכלה כולם יהיו המתיישבים הצרפתיים. זה הייתה, כי ידעו שהשכלה לנתינים, לילידים, זה חתימת סוף הפרוטקטורט, וזה מה שקרה. עכשיו, סעיף שלישי, הגדרת המשאבים של ועד הקהילה. פיקוח יתר.
לא, קודם כל, שיקום המצב החברתי הכלכלי של הנזקקים דרך יצירת מקומות עבודה. יש לעשות כל מאמץ כדי לקדם את תוכנית ההבראה החברתית והתברואתית, שכן, זוהי תוכנית השיקום, אני מצטט, זוהי תוכנית השיקום שתשקם בהדרגה את הקהילה ותצמצם את מספר הנעזרים בוועד. לשם כך, יש לערוך מיון הנזקקים לפי סוגי המקצועות שלהם, כדי לעזור להם במציאת עבודה. יש לארגן, להקים ולנהל קואופרטיבים של בעלי מלאכה, ולהפנות לעבודה חקלאית בתמיכת השלטונות בהתאם לחוקים הקיימים. לדאוג להכשרה חקלאית והכשרה למלאכת יד. דוגמה של הכשרה נדרשת, יש להקים בתי ספר לעבודת משק הבית, תעסוקה כעוזרות בית או כעובדות בבתי מלון. ארבע, הגדלת המשאבים של עד הקהילה. פיקוח יתר של ההכנסות והגדלת ההכנסות ממיסי הקהילה הקיימים, שהם בשר, יין, מצות ובתי כנסת. פיקוח על ההוצאות וצמצומן עד כמה שאפשר. החילוק, כלומר חלוקת המזומנים למשפחות, מנצרכות, הנדבות המחולקות לרגל החגים, ההוצאות על בית ביקור חולים למעשה. העזרה לחולים, צמצום תופעת עובר ושב, לא המושג עובר ושב שאנחנו יודעים היום, עובר ושב זה לא בנק, עובר ושב במינוח של אז, זה כל אותם עניים שהיו באים לתקופות קצרות או ארוכות לקזבלנקה, היה עוברים ושבים אחרו שאספו קצת נדבות חוזרים לבתיהם, לצמצם את התופעה הזאת של עובר ושב, אז לא היו בנקים כדי שיגבו מהם את הכסף. דהיינו החזרה למקומות מגוריהם של קבצנים מזדמנים הבאים לקזבלנקה לחזרה לפתחים. יצירת משאבים חדשים, הטלת מיסים על מסמכים המונפקים לבני הקהילה, עד עכשיו היו חינם, תעודות על מצב האזרחי, מסמכים חתומים על ידי נוטריון, סידורי הקבורה, מכירת מקומות קבורה, והטלת מס על המחיה. היה מס על היין, אבל לא היה מס על המחיה, בעוד שיהודי מרוקו לא שתו יין כמעט, אלא שתו מחיה, מפני את היין שתו מבקבוקים, בעוד שאת המחיה שתו מן הקדים, עם הגרטל. הערק מתוצרת בית, בערבית מרוקאית, קוראים לזה מעשי ידינו, מעשה שעשו, שהכינו בבית. כמו כן, יש לגבות 25% מהכנסות בתי הכנסת, על פי האישור שניתן בדהיר מן ה-20/7/1929, ולבדוק האפשרות, תראו עד כמה החזון שלו הלך רחוק, לגבות מס קהילתי מכל בני הקהילה, דרך הוספת מספר סנטימים למס העירוני. כל היהודים שילמו מס עירוני, לבקש מהעירייה שתקבה עוד 50 סנטים שיופרש לענייני הקהילה. לסיכום, תוכניתו של מוזס בן עטר, לסיכום תוכניתו, מוזס בן עטר הוסיף שההצעות המוגשות אינן מתיימרות להיות תוכנית סופית, אלא תרומה לתוכנית כללית של ארגון מחדש של הקהילה. תוכנית האמורה להתגבש תוך שיתוף פעולה של גורמים רבים בעלי רצון טוב. מה היה גורלה של תוכנית המהפכנית? מותו הפתאומי של המחבר שיבש לחלוטין את המהלכים שהיו מביאים אותה לעיון ולדיון בין חברי הוועד הקהילה ובקרב חוגים וארגונים יהודים שונים שפעלו בקהילה ומחוץ לקהילה. למעשה, מי שהביאה לדפוס את התוכנית כפי שהגה אותה ולא הספיק לערוך אותה, היא רעייתו נלי, היא צירפה לתוכנית את דברי ההספד החשובים והמרגשים שנישאו בהלוויה של בעלה ובטקסי אזכרה שונים, והדפיסה חוברת באלף עותקים. אולם כדי להפיץ את החוברת היא הייתה זקוקה לאישור שלטונות הפרוטקטורט, אסור לפרסם משהו בלי אישור. היא שלחה עותק של החוברת לשירות ההסברה של הפרוטוקטורט שממונה על מתן האישורים בקזבלנקה, וביקשה אישור להפיץ אותה חינם בקרב יהודי העיר. ב-5 לדצמבר 1939 פנה המפקח האזרחי הראשי,
כלומר ראש העיר בקזבלנקה, של מחתונה, למנהל המחלקה לעניינים פוליטיים בממשל הפרוטקטורט, ושאל לדעתו אם מותר לו להעניק את האישור הנדרש. ב-16 לדצמבר, 10 ימים אחרי זה, עונה לו המנהל, אני מצטט, יש לי הכבוד להודיע לך שהפצת החוברת נראית לי בלתי ראויה, וכי יש לסרב להעניק את האישור המבוקש. מיותר לציין מה היה המניע לסירוב זה. במעטה של תוכנית לרפורמה ארגונית, התוכנית ביקשה למעשה להפוך את ועד הקהילה לגוף פוליטי חברתי אוטונומי. מעמד שראשי הפרוטקטורט ובראשם הנציב העליון לחזידון ג'נרל הראשון והמייסד של הפרוטקטורט המרשל איבר ליוטה דאגו לשלול בכל תוקף מן הקהילות היהודיות של מרוקו והשאירו אותם כפופות לסולטן ואת חבריהם נתיני הסולטן. בזה נראה כביכול שנסתם הגולל על התוכנית המהפכנית, אלא שהתוכנית חזרה להיות אקטואלית, אם כי לא בצורה רשמית, בשנת 1944. הנציב העליון החדש, גבריאל פיו, שהתמנה ביולי 1943 במקומו של הגנרל שארל נוגס, שהוזכר שהיה הנציב העליון עד יוני 43, שסולק מתפקידו בגלל שיתוף הפעולה שלו עם ממשלת וישי, ביקש לפצות, פיו הנציב החדש, ביקש לפצות במידת מה את יהודי מרוקו על העוולות שנגרמו להם תחת שלטון וישי ושלטון נוגס, ועושה דברו במרוקו הגנרל נוגס. הוא ביקש מן הממונה על העניינים השריפיים בפרוטקטורט האחראי גם על המפקח על המוסדות היהודים, להגיש לו תוכנית לשינויים בדהיר של ועדי הקהילות מ- 18/5/1918, כלומר ממש לא השתנה בזה יותר מ-30 שנה. תוך התחשבות בשאיפות של הקהילות היהודיות, רובר לומר, היועץ לעניינים של השריפים, ניסח נייר עמדה, שלח אותו למנהל המחלקה לעניינים פוליטיים, האיש שחזק בשעתו בממשל פרוטקטורט בוניפס, שאישר אותה. התוכנית נשלחה לראשי המחוזות של הממשל לעיון ולביקורת. בתום ההתייעצויות, הנציב העליון עצמו ישב בראש הישיבה המסכמת שקבעה את הנוסח הסופי של תוכנית השינויים. אבל לבד מעניינים מהותיים מעטים, כגון העלאת מספר חברי הוועדים ממקסימום של 10 ל-20, כפי שביקש מוזס, בהתאם לגודל האוכלוסייה היהודית ועידוד כניסתם של צעירים לוועדים, לא הוכנסו רפורמות חדשות, גם לא אפשרות לבחירת יהודים בעלי אזרחות זרה החיים שנים רבות במרוקו, שוב מפחד שהם יכניסו פוליטיזציה ואידיאולוגיות ליהדות מרוקו. הדהיר החדש הנחיל אכזבה רבה ליהודים, אולם שינוי חשוב שלא שמו לב אליו מבקרי הרפורמה הוכנס כמעט ביחווה בסוף הנוסח שהתקבל. על פי סעיף זה, הותר בפעם הראשונה ליהודי מרוקו לקיים התכנסויות בין קהילתיות. סעיף זה אפשר למעשה את הרפורמות החשובות שהוכנסו במעמדם של היהודים בעשר השנים האחרונות של הפרוטקטורט במרוקו, שהביאו את השינוי במעמד יהדות מרוקו כמו שחלם עליה מוזס בן עטר. מקהילות מבודדות ומפורדות לקהילות השייכות לארגון על מאחד. ביטויו של השינוי הדרסטי הזה היו כינוסי מועצת הקהילות עם מזכיר כללי של המועצה שארגן התכנסויות שנתיות של ראשי הוועדים של הערים הגדולות לדיונים בענייני הקהילות, דבר שלא היה מישהו שיכול היה לחלום עליו. שנית, הקמת מועצת הרבנים של הקהילות הגדולות לדון בענייני דיומה ולהתקנת תקנות חדשות המתבקשות משינוי הזמן. המועצה התכנסה פעם בשנה בשנים 1947 עד 1954. 3. ייסוד הקמת בית המדרש לרבים ברבת ב-1949.
4. יסודו של ביטאון כלל קהילתי שהתחיל לצאת לאור ב-1950 תחת הכותרת כל הקהילות לבואה דקומנותה. מאוחר יותר שודרה ברדיו מרוקו תוכנית שבועית על תרבות יהודי מרוקו. הנה כי כן, הזרעים שזרע מוזס בן עטר בתוכניתו נבטו ולבלבו שנים מעטות אחרי מותו, כשסבלות המלחמה והלחצים של יהודי ארצות הברית הביאו את ראשי הפרוטקטורט לנסות ולשנות מן היסוד את מעמדם ורווחתם של יהודי מרוקו. כמו אנשי חזון רבי כישרונות, מוזס בן עטר הקדים את זמנו. הלהט שלו ומגויסותו המלאה והנדיבה לשיקום מצבם החברתי והפוליטי של יהודי מרוקו ראויים שיחרטו במצבת הזיכרון ההיסטורי של יהודי מרוקו. תודה רבה.